אוקיי, אני אדבר על תחום של סרטן העור. את התחום של ההתמחות הזה, הספציפי, שנקרא ניתוחי מוס, אני השתלמתי בו בהולנד. ונדבר באופן כללי על סרטן העור. סרטן העור זה מחלה, בעצם מחלת הסרטן הכי נפוצה שקיימת. תחשבו על זה שכל שנה בארץ 10,000 מקרים חדשים, שזה יותר מכל שאר מקרי הסרטן ביחד בעצם. מדברים על זה, הסטטיסטיקה בארצות הברית, שסך הכל הסטטיסטיקה פה היא די דומה לזה, מדברת על זה שכל אדם מעל גיל 65 יחווה סרטן של העור פעם אחת לפחות. יש כמה סוגים של סרטנים של העור. יש הסרטן הנפוץ ביותר נקרא BCC, Basal Cell Carcinoma. הוא בעצם משהו שהוא לא, סרטן שהוא לא שולח גרורות ברוב המוחלט של המקרים, הוא גדל מקומית ואוכל את הרקמה בעצם באזור. סרטן שהוא פחות נפוץ, אבל גם די נפוץ, נקרא SCC, Squamous Cell Carcinoma, הוא יותר אלים, ובמקרים מסוימים הוא גם יכול לשלוח גרורות. מחלה נוספת שכולם שומעים עליה, היא הכי בעצם מפורסמת, זה המלנומה. היא יותר אלימה, היא לא צפויה, היא לפעמים יכולה לשלוח גרורות, ונדבר על זה. עליה נדבר פחות, כי היא פחות מתאימה לשיטת מוס. סרטן עור יש לו גורמי סיכון. הגורם הכי נפוץ בעצם זה חשיפה לשמש. ולא חשיפה לשמש היום, אלא חשיפה לשמש שנעשתה בעבר. זאת אומרת שהיום אנשים, כשיש להם כבר סרטן של העור, פוחדים ללכת לשמש, בסדר, יש בזה היגיון, אבל מצד שני, החשיפה לשמש המשמעותית היא בעצם בשנים המוקדמות יותר. השילוב של חשיפה לשמש עם אור בהיר, הם שניהם גורמי סיכון מאוד משמעותיים. מעבר לזה, גורמי סיכון נוספים הם מערכת חיסון שהיא חלשה, אנחנו רואים את זה הרבה עם כל העלייה במקרים של השתלת איברים, שבמקרה השתלת איברים בעצם אנחנו מדכאים את מערכת החיסון כדי שלא תדחה את האיבר שאנחנו משתילים, אז אנחנו רואים אצל האנשים האלה שיש הרבה יותר סרטנים של העור, והסרטנים של העור אצלהם הם הרבה יותר אלימים בהשוואה לאוכלוסייה. וכמובן, אנשים שמקבלים כימותרפיה, אנשים שמקבלים סטרואידים, ואנשים בגיל המבוגר, שגם אצלהם סך הכל מערכת החיסון היא יותר חלשה, ואנחנו רואים את השנים הרבות של חשיפה לשמש, פלוס מערכת החיסון שהיא יותר חלשה, גורמים לפריצה של סרטני עור בגיל המבוגר יותר. איך אנחנו נימנע? קודם כל, להימנע מחשיפה לשמש זה נכון כבר בגיל המוקדם. למרות שתלכו לים, אתם תראו היום עדיין אנשים צולים את עצמם מכל הכיוונים, והעבודה היא בעצם לעשות, ליצור מודעות בסביבה. כמובן להגן מהשמש, כשההגנה הכי טובה היא הגנה פיזית, היא חולצה. חולצות לייקרה, כל מיני דברים כאלה שיכולים להגן על קרינה ישירה. קרם הגנה שיש לו את היתרונות שלו, אבל חשוב להבין שהוא לא, הוא לא פותר את הבעיה, כי בעצם הזמן שלו הוא מוגבל. עכשיו יצאו לו מזמן הנחיות של משרד הבריאות בארצות הברית על הנושא הזה, שבעצם מה שקורה, אנשים שמים קרם הגנה וחושבים שעכשיו הם יכולים לעשות מה שהם רוצים, לכמה זמן שהם רוצים להיות בשמש, ובעצם הם מרגישים מאוד בטוחים, וזה בעצם לא נכון. וכמובן, אחד הדברים החשובים זה בדיקות תקופתיות, כדי לאפשר גילוי מוקדם, ובעצם הקטנה של או מניעה של הסבל, ולפעמים גם הצלת חיים. אחד המכשירים החדשניים לאבחון של סרטן של העור זה הדרמוסקופ. דרמוסקופ זה מכשיר שהוא משלב גם זכוכית מגדלת וגם תאורה מיוחדת, והוא מאפשר לנו לראות נגעים של העור בצורה יותר עמוקה ויותר לפרטים, ומאפשר לנו בעצם לראות נגע אם הוא ממאיר, חשוד כממאיר או לא ממאיר, גם לכרות נגעים שהם חשודים לממאירים בשלב מוקדם, וגם להימנע מכריתות מיותרות של נגעים שבעצם אנחנו רואים שהם שפירים. אצלנו במחלקה, במרפאה, משתמשים קבוע במכשיר הזה, וזה בעצם מכשיר שהולך ותופס מקום, ואני ממליץ לכם שאם מישהו הולך לבדיקה של העור, שלא יוותר על בדיקה עם המכשיר הזה. עכשיו, דרמוסקופ קוראים לזה. יש כל מיני שיטות לטיפול בסרטן של העור. יש קריטה, יש צריבה עם חשמל,
כמו שאתם רואים, הקפאה, יש כל מיני משחות, כל PDT שזה מין תאורה באור מיוחד שגורמת להרס של הגידול, ושיטת מוס, שהיא בעצם השיטה המתקדמת ביותר. כל אחת מהשיטות יש להם התוויות ספציפיות, תלוי בסוג הגידול, תלוי בכל מיני גורמים שצריך לקחת בחשבון. מי המטופל, מה הגידול וכו'. מוס, נדבר קצת על ניתוחי מוס. מוס בעצם זה שם של מנתח שבמאה הקודמת, בשנות ה-30, המציא את השיטה הזאת. כשבעצם, אם אנחנו רואים פה איזושהי רקמה, שלוקחים ממנה דגימות, מה שהיה נהוג עד אז, וגם נהוג בכל מיני מצבים היום, שיש לנו גידול מסוים, ואנחנו רוצים לבדוק האם הוצאנו אותו בשלמות, לוקחים דגימה מכאן, דגימה מכאן, דגימה משם, ובעצם בודקים רק בנקודות האלה אם נשאר גידול. ואם לא רואים גידול בבדיקה האקראית הזאת, בעצם אומרים, אנחנו ניקינו את הגידול, ניקינו, בעצם הוצאנו את הגידול בשלמות. אבל בעצם כשאנחנו לוקחים קצת מפה וקצת מפה וקצת מפה, אנחנו לא רואים את כל פני השטח. אנחנו בעצם רואים 0.01% מהשטח של הגידול. ובקלות אנחנו יכולים לפספס אזורים שפשוט לא זיהינו אותם בבדיקה האקראית הזאת. כשאנחנו משתמשים בשיטת מוס, בעצם אנחנו בודקים 100% מהשוליים, בודקים את כל השוליים ואת כל העומק שאנחנו מוציאים, וזה מאפשר לנו, פשוט מאפשר לנו להוציא את הגידול בשלמות. אז בעצם זאת, מוס זה שיטת הבחירה לטיפול בגידולי העור. מחקרים רבים מראים שאחוזי החזרה בשיטה הזאת הם הכי נמוכים, בהשוואה לשיטות אחרות, אבל היא לוקחת זמן, היא יקרה, וכמובן צריך להשתמש בה בהתוויות המתאימות. אז מה ההתוויות המתאימות? קודם כל, הגידולים הנפוצים, שהם גידולים של ה-BCC ו-SCC, סרטן תאי הבסיס וסרטן תאי הקשקש. גידולים שחוזרים, שכבר הורידו אותם פעם אחת, והם חזרו באותו מקום. גידולים שלא הוצאו בשלמות, שכבר בתשובה הפתולוגית קיבלנו תשובה שאומרת, לא הצלנו את הגידול בשלמות. וכמובן, מקומות בעלי חשיבות קוסמטית. אם יש למישהו סרטן של האור בגב, ואנחנו ניקח שוליים של 0.5 סנטימטר או סנטימטר, ואפילו יותר מזה, בשביל להיות בטוחים שהוצאנו אותו בשלמות, זה לוקסוס שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו בגב. אבל אם זה בלחי, או אם זה ליד העין, או אם זה על האף, אנחנו לא יכולים לקחת סנטימטר שוליים, ואנחנו חייבים לעשות את זה מצד אחד, בצורה מינימלית, זאת אומרת, להוציא רק את הגידול ולא לפגוע באור הבריא, ומצד שני, לוודא שהוצאנו את הגידול בשלמות, כי לפעמים מקומות כאלה דורשים שחזור מורכב יותר, כמו שתראו בהמשך. ושחזור מורכב, כשאנחנו, אין לנו ודאות שבעצם הוצאנו את כל הגידול, זה לא הגיוני. שאחרי שעשינו שחזור מורכב, נקבל תשובה שבעצם הגידול לא הוצא בשלמות, או שנראה שגידול חזר, זה חוסר אחריות. תוצאה שאנחנו לא רוצים. האזורים בפנים שאנחנו יודעים שבהם גידולים הם יותר אלימים, הם האזורים שאתם רואים מסומנים בשחור. אזור העיניים, אזור האף, אזור האוזניים. אוקיי? דוגמה לגידול, כמו שאתם רואים מימין, זאת גברת שהיה לה איזה גידול על האף מסוג BCC, הוציאו לה אותו, ואחרי זה יש לפעמים, או היה בעבר יותר מקובל לטפל גם בקרינה. אז הוציאו לה את הגידול, הגידול חזר, ואז הקרינו לה את האזור. כאן אתם רואים שבעין אי אפשר לראות ההתפשטות של הגידול, וזה אחרי כמה סבבים של ניתוח, אחרי ניתוח מוס בעצם, שהוצאנו את הגידול בשלמות. אז תראו את ההבדל, איזה חסר גדול, עד לאן הגידול הזה התפשט, בלי שאנחנו בכלל ראינו. למי זה לא מתאים, שיטת מוס? לגידולים אחרים שהם גדלים בצורה אחרת, זאת אומרת לא כמו BCC או SCC, גידולי האור הנפוצים, יש כל מיני גידולים שגדלים בקפיצות, ואז קשה לנו לזהות אותם, או קשה לנו לוודא שהוצאנו אותם בשלמות. גידולים שהם מאוד מאוד גדולים, כי הטכניקה הזאת היא יקרה, היא לוקחת זמן, מאוד קשה טכנית לנתח גידול שהוא מאוד מאוד גדול, וכמובן מטופל, זה טכניקה ניתוחית שלוקחת כמה שעות. ובהרדמה מקומית. זאת אומרת, רוב הזמן הוא זמן המתנה, אבל לא תמיד מטופל במצב רפואי קשה, יהיה קשה להעביר אותו בפרוצדורה כזאת. צריך שיתוף פעולה. אז מה עושים בעצם? ביופסיה בדרך כלל יש לנו מראש.
בהרדמה מקומית אנחנו מורידים את הגידול בשוליים מינימליים, אוקיי? זה לוקח איזה 10 דקות רבע שעה. אחר כך יש לנו מעבדה בסמוך לחדר הניתוח, אנחנו מקפיאים את, את מה שהוצאנו, את הגידול שהוצאנו, חותכים אותו לעובי מאוד מאוד דק של 5/5 המילימטר, בודקים בעצם, יוצרים מזה סליידים של מיקרוסקופ, ואז אני מסתכל תחת המיקרוסקופ ורואה בעצם אם אני רואה גידול או אני לא רואה גידול, אם הוצאתי את הגידול בשלמות או לא. עכשיו, אם אני רואה שנשאר גידול באיזשהו מקום, אני יודע בדיוק איפה נשאר הגידול, ואז אפשר לחזור, לכרות עוד רק במקום שצריך, עוד פעם לבדוק את זה במיקרוסקופ, וככה לוודא שבעצם הוצאנו את הכל בשלמות. אוקיי, זה המכשיר שנקרא קריוסטט, הוא חותך בעצם, אתם רואים את, את הרקמה שנמצאת בתוך, בתוך המכשיר, וכאן יש להב שחותכת אותה לסלייסים דקים מאוד. כאן זה כבר הסלייסים האלה מונחים על המיקרוסקופ, על בעצם הזכוכית של המיקרוסקופ, ועברו צביעה מיוחדת. ואז בעצם מסתכלים במיקרוסקופ. אנחנו, אחד הדברים החשובים שבעצם מעט מקומות בארץ עושים אותם, ואנחנו ביניהם, זה לעשות מוס שהוא מוס אמיתי. זאת אומרת, מוס שבו המנתח הוא זה שמסתכל על הסליידים של המיקרוסקופ בעצמו. ואז בעצם זה מאפשר את הזיהוי ואת המיקום המדויק ביותר של איפה נמצא הגידול. כי בעצם זה לא עובר עוד עין של מישהו אחר שיכולה להיות חוסר התאמה וכו'. כשהמנתח גם מסתכל במיקרוסקופ, הוא בעצם מקבל תמונה הרבה יותר ברורה ומדויקת של איפה נמצא הגידול. עכשיו, אנחנו גם משתמשים כאן בתוכנה ממוחשבת. זה עוד דוגמה שהיא מהולנד. רואים פה קריטה של גידול באזור הרקה. אתם רואים שם, יש כאן, האזור הזה, עדיין יש בו גידול. אתם רואים את הפס האדום הזה. כאן זה קריטה חוזרת רק של האזור בעצם שנחוץ, וסגירה. כמובן שמעבר לקריטה, אחרי שהגענו לשוליים נקיים, אנחנו משחזרים את החסר, וזה הכלים שיש לנו ככירורגים פלסטיים, לעשות שחזורים מכל מיני סוגים. כאן למשל יש חסר של גידול באזור האוזן, וכמו שאתם רואים, ניידנו, בעצם יש פה ניוד של האפרקסת, ניוד של האפרקסת מהחלק התחתון בשביל להשלים את הצורה של האוזן. כאן יש חסר באזור הלחי, שהזזה של רקמה, כאן זו תמונה שהיא סך הכל תמונה מעט אחרי הניתוח, אבל אחרי כמה חודשים זה נראה מצוין. כאן יש גם חסר באזור האף, כן? שבעצם אנחנו מניידים רקמה מהלחי וסוגרים את אזור החסר בצורה מאוד יפה, ובעצם הצלקות מתחבאות באזור הכפלים הטבעיים של הפנים. כאן זה שחזור מורכב יותר. אתם רואים בתמונה העליונה גידול שבעצם חודר לתוך האף גם, ובעצם כאן אפשר לראות שיש ממש חסר של כל הנחיר. בשביל לשחזר דבר כזה, או חסר כזה, אנחנו משתמשים ברקמה מהמצח. את הרקמה הזאת מהמצח אנחנו מסובבים לאף ומחברים אותה לאף. היא נשארת מחוברת למצח להספקת דם בסדר גודל של חודש, ואז בזמן הזה היא מתחברת לאזור האף ומקבלת הספקת דם מהאף. בשלב הבא אנחנו מנתקים את האזור של המצח, ואז בעצם נשארת צלקת באזור המצח שהיא לא מורגשת כמעט, וכמו שאתם רואים, נחיר שהוא משוחזר. דוגמה נוספת זה גידול על פני, גידול מוזנח על פני האף. גם כאן השתמשנו בשיטה הזאת של העברת רקמה מהמצח. וכמו שאתם רואים, זה כאן עוד לפני הניתוק. תראו איך היא משחזרת את כל אזור הנחיר, כל האזור הזה היה חסר. וכאן זה נראה בעצם, ככה זה נראה אחר כך. כאן זה עדיין לא מנותק, אבל כשזה מנותק בעצם זה נראה יופי. אז בעצם אנחנו מדברים על הניתוחי מוס כשיטה המתקדמת ביותר והטובה ביותר לטיפול בסרטן של העור.
זה מתבצע אצלנו במרכז הרפואי בסטנדרטים שהם אירופאים, הסטנדרטים שמקובלים בעולם. והשילוב הזה של הריפוי של סרטן, של טיפול בסרטן העור עם הכירורגיה הפלסטית, נותן את התוצאה הטובה ביותר. כמובן שאין לנו תחליף לגילוי מוקדם ולמניעה. אז ללכת להיבדק.